ويقابلوا هاني ويلعبها بالعرض ويخش ويقلش هوبا. איך יכול להשפיע המשחק של נבחרת מצרים במונדיאל על מהלך האינתיפאדה ברצועה? ב-12 ביוני 1990 התמודדו המצרים בפלרמו מול הולנד במסגרת המחזור הראשון מבית 6 של גביע העולם. הימים, ימי האינתיפאדה הראשונה, הסכמי אוסלו טרם נחתמו וישראל שלטה על כל שטחי יהודה, שומרון וחבל עזה. וגם נבחרת מצרים של החלוץ חוסם חסן והקפטן מג'די אבדלרני זכתה אז לאהדה מקיר לקיר ברצועה. וכך, לפני ההתמודדות, שרר שקט מוחלט בעזה. חוסם עלי, כתושב רפיח, בן 24, סיפר שהתושבים פחדו לעשות בעיות כדי לא לתת לחיילים מילה להיכנס בזמן המשחק לבתים ולעצור אנשים. הגעתי בבוקר מישראל עם שתייה, פיצוחים ואנטנה חדשה לקליטה טובה יותר, אמר עלי. בזמן המשחק הייתה דממה מוחלטת ברצועה. מקומיים סיפרו כי הרעש היחיד היו הצעקות שבקרו מגרונות האוהדים בכל פעם שמצרים החמיצה הזדמנות. גם בצהל מסתבר היה שקט כי החיילים פשוט צפו במשחק. חשמל היה אז בשפע בעזה, והחששות להפסקות בזרם היו מסיבות אחרות לגמרי. אוהד עלי בן 40 מג'באליה, שחשש מהפסקת חשמל בעת המשחק, קנה סוללה גדולה אותה חיבר לטלוויזיה, מה שבטוח. במחנה הפליטים שתי הסתובב סיפור אחר. כשחיילי צה"ל דפקו על דלת ביתו של חאלד סעיד אוהד בן ה-23, שחקן כדורגל מקומי ממחנה הפליטים, וביקשו לעצור אותו, ביקש חאלד מהחיילים שלא יעשו זאת לפחות עד לסיום המשחק. אחריו אני מוכן להיכנס גם לשנתיים לכלא, אמר להם. אגב, המשחק הסתיים בתיקו אחת. אדרני הוא עבר בכזה.